פרק ד' פסוק י"ג. החזק במוסר, אל טרף, נצריה כי חייך. פסוק הזה, פסוק מפורסם, הוא היה המוטו, הדגל של תנועת המוסר שהקים רבי ישראל סלנטר. פסוק הזה. החזק במוסר, אל טרף, החזיק חזק, נצריה, תשמור אותה, כי היא חייך, כי היא חייך. וכאן הפירוש של הגר"א לפסוק הזה, יש גם כן יסוד גדול גדול שמוזכר בתחילת ספר אבן שלמה. החזק במוסר, אחוז את המוסר שהתחלת בו. ותחזק את עצמך במוסר. זאת אומרת, הגר"א לומד את המילה החזק בשתי משמעויות. א', לתפוס, להחזיק. ב', במובן תתחזק. לא כתוב אחוז, יש הרבה מילים. החזק פירושו בפשט החזיק, תפוס, ויתר מכן תתחזק. ותחזק עצמך במוסר. לכן נקט את המילה הזאת. אל טרף, אפילו לשעה אחת אל טרף את עצמך מן המוסר. אתם שומעים? אפילו לשעה אחת. כמו בן אדם שהוא בים, הוא נאחז באיזה גלגל ים, באיזה קרש, באיזה מצוף. אם הוא עוזב את זה לרגע, הוא טובע. לרגע, אפילו לשעה אחת, אל טרף. יש דברים שאפשר להפסיק שעה אחת. מה שכתוב בחובת הלבות, בן אדם אם הוא לא אוכל יום אחד גם לא קרה לו כלום. תמיד מה? גם אם הוא יומיים לא אכל הוא לא מת. אבל שתייה זה יותר חמור. האדם יכול להתייבש ביתר קלות, ביתר מהירות. המים יותר חיוניים לגוף. אבל הכי הכי זה האוויר. אם בן אדם לא נושם שתי דקות, כבר המוח שלו הלך. אין לו אוויר שתי דקות. מה לא חמצן? קצת. הוא לא יכול להגיד עכשיו הוא שעה אחת לא ינשום. יכול בן אדם להגיד, עכשיו הוא יעשה הפסקה, שעה אחת הוא לא ינשום. הוא מת. אומר הגר"א כאן, מה שלמה המלך אומר, אל טרף. אם כתוב ברישא אחזיק במוסר, אז זה ברור שאל טרף, אחזיק, אתה מחזיק. לא. ואדם חושב שהוא מחזיק, אבל קצת הפסקה, בוא, לא בלחץ, בוא קצת. ניתן פורקן, נשתחרר, אוי ואבוי. ואינה נוסע באוטובוס ומחזיק את עצמו. מחזיק איזה עמוד, איזה רצועה. הוא לא יחזיק כמה דקות, גם לא קורה לו כלום. אם הנשייה שקטה, אפשר לנסוע בעמידה בלי לתפוס כלום, גם לא קורה כלום. בחיים לא. במוסר לא, אתם שומעים? זה מה שהוא אומר. שלמה המלך מחזיק במוסר, אסור לך להרפות לגמרי, אין, כמו שאתה לא יכול להרפות מהנשימה. כי היא חייך. נצריה. מה זה נצריה? כבר היה כתוב ברישא, החזיק במוסר. אחר כך החיזוק, התוספת, אל טרף. מה זה נצריה? אם אתה מחזיק ואתה לא מרפא את האחיזה, מה התוספת של נצריה? אומר רק לומר, אלא אדרבה, תוסיף תמיד גדרים ומצוות על המוסר שלו תבוא לידי רפיון. נצריה פירושו תוסיף חיזוקים על חיזוקים. חיזוקים על חיזוקים. כמו שיש גבול. אתם תראו, יש גבול.
עם מדינת אויב. לא שוקטים על השמרים. כל פעם מוסיפים אמצעים טכנולוגיים, מוקשים, עכשיו בנו חומה, גם זה לא עוזר, חפשים אני לא יודע מה. לא שוקטים על השמרים. כשאדם יודע שיש לו אויב גדול, הוא לא מסתפק באמצעי הביטחון של אתמול. יש לאנשים דירות, בהתחלה יום הנולים, אחרי זה רב בריחים, אחר כך חזקות, אחרי זה חיישנים, עכשיו אני לא יודע מה. כל הזמן מחפשים, מחפשים, מחפשים. כל מיני דברים. לא שוקטים על השמרים, למה הוא יודע שהגנבים גם לא יושנים. גם לא יושנים. אז אם האדם יודע שיש לו יצר רע, שעורב לו, תוסיף, עד רבה, תוסיף את המגדרים ומצוות על המוסר שלא תבוא לידי רפיון. זה הדרך של הצדיקים, שהם פוחדים מהיצרה, מחפשים גדרים חדשים. כי האמצעי הגנה של אתמול, כבר היצרה מצא להם פתרון. יש פתגם שאומר שלגנב אין מנעול. אין מנעול שהוא חסין לגנב. זו תמיד התחרות בין לבין. בין עולם הפשע לעולם החוק, מאבק שלא יגבר לעולם ועד. כל אחד מנסה להתחכם על השני. נו, אז מי גדול ביצר הרע? שהוא אותו אויב גדול. אז אם אתה תסתפק במה שהיה אתמול, במה שהיה לפני שנה, תמצא את עצמך יום אחד נקי מכל רכוש. זה החידוש כאן. נצרי עד רבה תוסיף תמיד גדרים ומצוות על המוסר. זה לא תבוא לידי רפיון. לא תבוא לידי רפיון. לכן מסביר בספר שלה הקדוש, למה בימי משה רבינו התורה ניתנה 613 מצוות. הנה אנחנו נקרא השבוע פרשת יתרו, מתן תורה 600. היום אם אנחנו נפתח אפילו רק שולחן ערוך, מה אני אגיד לכם? תרי"ג מצוות פחות באחוז אחד מהספר. קוראים תקראו את תרי"ג מצוות, את ספר מצוות קצר של החפץ חיים כזה קטן. אלפים של הלכות, רבבות, תוספות של חכמים, במשנה, בגמרא, בגאונים, בראשונים, באחרונים. ולא זו בלבד, לדעת הרמב״ם זה דאורייתא. כל מה שחכמים הוסיפו, אומר הרמב״ם, זה יכול להיות דין דאורייתא, בגלל לא תסור מכל הדבר אשר הוא עושה. למה צריך כל כך הרבה? אומר השאלה, יסוד גדול. אם התורה הייתה ניתנת היום, היא לא הייתה תרי"ג כל זה. למה? הכל השתנה, היצרה השתנה. החיים השתנו, הנפש השתנתה. למשל, למה הדבר דומה? כולנו יודעים שהתרופות מלפני 30 שנה לא יעילות היום. האנטיביוטיקה מלפני 30 שנה לא יעילה היום. כבר נהיו חיידקים חזקים, שרדו. אלה שמתו באנטיביוטיקות הלכו ונצרו זנים חדשים, עמידים, וצריכים להוציא תרופות חדשות. אז זה כל אחד מבין. ואף אחד לא ישאל למה לא מספיק התרופה של הסבתא מלפני 200 שנה. אף אחד לא ישאל. הוא מבין. רק בתורה, במצוות, במוסר, כל אחד שואל שאלות. אתה אומר לה שאלה, בוא תראה. הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם דרך כולם. כולם כלים בידי הבורא יתברך. כולם. אז גם אותם חכמים שבכל דור ודור, שמוסרים עצמם על התורה, מקדישים את עצמם לעבודת הבורא, דרכם הוא משדר את מה שהוא רוצה. זה הפשט לדברי הרמב"ם. הכל זה דאורייתא. הכל זה דאורייתא. כמו שאני, יש לזה מפעל. אני מעביר הוראות לשם בטלפון, במייל, בפארק, בכל דרך שהיא. מי שמוסר את זה, זה הפקידה. היא באה אומרת, תעשו ככה, תעשו ככה. אז מישהו יגיד, מי זאת הפקידה שתגיד לי מה לעשות? תשובה, היא לא אומרת כלום, היא קיבלה מייל, היא קיבלה טלפון, היא קיבלה פאקס, היא קיבלה בצורה כלשהי הוראות, אבל הבית. מה צריכים לעבוד היום, מה צריכים לעבוד מחר? ולא יבוא אף פועל ויגיד לפקידה, תראי, אתמול עבדנו ככה, לפני שנה עבדנו ככה. אם הוא בא לבית, אומר משהו אחר, מה הבעיה?
הוא יודע מה צריכים לעבוד היום. הוא יודע את הבקשות, הצרכים. מי שלא מבין דבר כזה פשוט, שלא יעבוד במפעל, שילך לתת את הכבישים. פשוט. אז זה כל הדינים והמצוות דרבנן, מה שמסביר השאלה. אם היה היום מתן תורה, היה הכל כמו שהיום. זה בו נצריע. אדרבה, תוסיף תמיד גדרים ומצוות על המוסר שלא תבוא לרפיון. כל התורה והמצוות שדיברנו, זה לכולם ישראל, לכלל ישראל. אבל לכל בן אדם יש את התיקון שלו, פירוש. כמו שהאוכל במכולת זה כל בני אדם. כניסה חופשית. במכולת מוכרים את הכל בלי מרשם, אתם יודעים? תביא רק כסף. לא צריך מרשם. אמרו לאף אחד, תביא מרשם למרגרינה ולא לדע. זה טוב לכולם. אבל שבאילו בית מרקחת, כבר חלק גדול גדול של הדברים, תביא מרשם. אם זה טוב בשבילך. מה שטוב בשבילך, רע בשבילו. מה שמרפא אותך, יכול להרוג אותו, או לפחות לעשות אותו חולה. תביא מרשם. מה ההבדל? בבית מרקחת יש תרופות ספציפיות לבין אדם הזה. לפעמים הוא צריך לקחת כל החיים. יש אנשים, רחמנא ליצלן, לוקחים תרופות כל החיים. מה לידות? הוא היה חולה לב, חולה כליות ומה לא. היה לו, מה אני אגיד לכם? שקיות, שורבים, כחולים, ירוקים, שלא יתבלבל. אחר כך ראיתי, הוא קנה כזאת קופסה כמו שכלי תפירה, עם כאלה קוביות, ושם עשה כל הצבעים. כל אחד היה למשהו אחר. מישהו אחר יאכל את זה, בטח שהוא יכול. בשבילו זה הקיום. אם הוא לא היה לוקח את זה, אני יכול לעומד. אז מה, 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 מה נגיד לו? תאכל כמו כולה, למה מכולת, ושמע אתה קונה תרופות? מה זה תרופות? הוא חולה. אז זה התיקון שלו. אשר לו את זה, צריך את זה, בעיה את זה, הכדור הזה המדליל לו את הדם, והכדור הזה עושה לו ככה, קיצור. בדיוק כמו שיש בגוף ובנפש. הוסיף תמיד גדרים ומצוות על המוסר שלך. אתה רואה שיש לך בעיה מסוימת בתחום של המוסר, של המידות, של עבודת השם, של אמונה וכדומה, אז תוסיף לעצמך כרגע את התרופה הספציפית, נצריה. ראיתי מעשה שסיפר אחד התלמידים, שהיה תלמיד של, מה אני אגיד לכם, אדם גדול בענקים, רבי יצחק בלזר קראו לו. קינו אותו רבי יצחק לפטרבורג, כי הוא היה רב הראשי של פטרבורג, של רוסיה, הרבה שנים. משלושת גדולי תלמידיו של רבי ישראל סלנטר. מופלג בתורה, בעירה, והכל. אז אותו תלמיד עשה איתו בדרך. ובלילה הוא ישן איתו בחדר. הרי יש הלכה, לא ישן אדם יחידי, לא לישון לבד. אבל התלמיד הזה רצה לראות מה עושה הרבי בלילה. אז הוא ראה הרבי הלך לישון, הוא גם כן נשכב לישון, לראות ככה, עשה את עצמו ישן. אחרי איזה שעה, שרבי צהלי חשב כבר שהתלמיד נרדם, אז הוא קם, והוא ראה אותו הולך בחדר 3-4 שעות. חדר הקטן הלוך וחזור, ושינן את הפסוק, אשלך על השם יאהבך והוא יכלכלך. אלפי פעמים. אשלך על השם יאהבך והוא יכלכלך. טוב, כמובן שהוא לא סיפר לו, שהוא שמע, שהוא ראה, ככה הוא סיפר. הוא מפרש את זה בפירוש. כנראה שהרבא, כנראה שרבי צהלי הרגיש איזה רפיון, רפיון בדרגה שלו, בביטוח, במידת הביטחון בשם. הרגיש איזה רפיון. ומילא, הוא לא חיכה למחר. הוא לא חיכה למחר.
ואדם שמרגיש שיש לו קשיי נשימה, הוא לא מחכה למחר, הוא רץ למיון היום. אם הוא מחכה למחר, קחו אותו לשמגר. קחו אותו לבית הקברות. הוא רץ באמצע הלילה למיון, הוא אומר, תשמעו, אני לא יכול לנשום, נעביר. חברים אותו לחמצן. הביצה להרגיש שזהו, הוא מרגיש ירידה בביטוחן, הוא לא חיכה למחר. אלפי פעם חזר על הפסוק. נצריה, נצריה, כי היא חייך, זה, זאת הייתה הזעקה של תנועת המסורסיק. נצריה, תחזה חיזוק. עכשיו. זה בסדר, לא נורא, בסדר, לא צריך לזה. מה אני זה? הוא היה צדיק יסוד עולם, ודווקא בגלל זה. זה הגדר של הצדיקים. כי הם יודעים שזה הרכוש שלהם, הרכוש הכי יקר. הרוחניות. לא אומרים, יהיה בסדר. יהיה בסדר. מצריה, תוסיף גדר. מיד, עכשיו. כי היא חייך. כאן בא המסמר של הפסוק. כי היא חייך. מסביר הגר"א. כי מה שהאדם חי הוא כדי לשבור עמידה שלא שבר עדינה. ולכן צריך תמיד להתחזק, ואם לא יתחזק, למה לא חיים? פירוש. אם האדם כבר גומר את התיקון שלו, הוא יכול למות. מה הוא צריך להיות כאן בעולם הזה? הרמב״ם כתב באיגרת, איגרת לבנו, משפט נוקב עד התהום. כותב הרמב״ם לבנו ככה, אשרי מי שגמר את העולם הזה מהר. אשרי מי שגמר את העולם הזה מהר. גמר את התיקון. אז אם האדם עוד חי, סימן שיש לו תיקון. ואצל הבורא יתברך זה לא בערך. הכל בדקדוק. פירושו שהיום הוא צריך לתקן משהו. מה לתקן? לשבור מידה. כי מה שאדם חי כדי לשבור מידה, אתם שומעים שלא שבר עדינה. אם היו שואלים אותנו למה באדם חי, ללמוד תורה, קיים מצוות, להתפלל, כי הם חיינו וחיימנו, הגר"א לומד אחרת את החיים. לגר"א מבין היה פשט אחר בחיים. לא הוא, זה לא הוא. זאת אומרת שזה הפסוק. המוסר, הסיבה של החיים זה לשבור את המידה. וכל התורה, והמצוות והתפילות הם האמצעים. הם האמצעים. משל למה הדבר דומה? יש חשמלאי ויש לו תיק עם כלים. יש מכונאי, יש לו תיק עם כלים, ערכה. הוא בא עם הכלים, בודק, כאן, שם, תקן. לכל אחד מאיתנו ברור שהמטרה שהוא בא זה התיקון, תיקון של החשמל, תיקון של מכונת הכביסה, ובשביל מה הוא סוחב את הארגז כלים? לא בשביל לעשות תרגילים בהתעמלות, הרמת משקולות. כל אחד נתון מבין שארגז כלים הוא אמצעי, כי הוא לא יכול לתקן רק עם האצבעות, הוא צריך כלים ספציפיים. אבל אם הוא עובר עליו יום, הוא לא עובד, אין לו פרנסה, צריך כסף. ושמה הוא קנה כלים? מה? יישב לו החשמלאי, יישב לו המכונאי בבית, ישחק עם הכלים שלו. תשחק איתם. אדוני, חבל על הזמן. להתחיל לעבוד. זהו נותן כאן המשל המדויק. כי מה שאדם חי הוא כדי לשבור עמידה שלא שבר עדינה. אתם שומעים מה? כל התוחלת של הבן אדם, כל השאיפות של האדם זה להיות את האני שלי. ושים ההוויה של האדם להגיע למצב, אף אחד לא יגיד לי מה לעשות, אף אחד לא יכתיב לי, אף אחד לא יפר את הרצונות שלי, כל מה שאני רוצה יכול להגשים, יש לי כלים, יש לי אמצעים, יש לי כסף, יש לי בריאות, יש לי אופי, יש לי קשרים, יש לי יופי, יש לי הכל. מה שאני רוצה, כמו שקהלת יריב לתאר, אני יכול להשיג. זה האדם האידיאלי.
כולם, תשאלו משאלם, סקר, כולם יגידו לכם כך. והגרב אומר בדיוק את ההפך, אבל בדיוק את ההפך. המטרה של האדם זה לשבור את הרצונות, לא להגשים אותם. כל בני האדם נמצאים בצער שהם לא יכולים להגשים איזה רצון מסוים. זה רוצה איזה תפקיד, זה רוצה איזה משרה, זה רוצה איזה ענה, זה רוצה איזה תאווה, כל אחד מאיתנו. עד שאמרו חז"ל, אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. נגשים. אז ככל שאני מצליח יותר להוציא את הרצונות שלי לפועל, אני אדם מוצלח יותר. אני אדם מצליח יותר, מקנאים בי יותר. שלמה המלך אומר בדיוק, הגר"א מסביר בדיוק את ההפך. האדם נועד כל יום, זו המידה של הצדיקים, לחפש כל יום דברים שהם רוצים לעשות ולעשות ההפך. דברים שבא להם לעשות ולעשות את ההפך, זה נקרא לשבור את המידות, שבירת המידות. לכן כתוב בספרים הקדושים, שארון הקודש, בית המקדש, ארון אשר הלוחות בו, הוא היה הכלי שיש לו מידות שבורות. אמה וחצי גובהו, אמה וחצי רוחבו, אמתיים וחצי אורפו. שאר הכלים היו להם מידות שלמות, המזבח, קדומה, בית המקדש. ללמד שארון הברית שהוא מלמד על התלמיד חכם אשר בו נמצאת התורה, המידות שלו צריכות להיות שבורות. והעריכו בזה הרבה. יש קונצנזוס על זה. הרבה הרבה דברים, אולי רוב הדברים, בשולחן ערוך, בהלכה, במוסר, יש בהם מחלוקות. זה אחד הנושאים היחידים שלא מצאתי בו שום מחלוקת, שום דעה חורגת. לא אשכנזים, לא ספרדים, לא חסידים, לא מתנגדים, לא כלום. מוסכם על כולם. שעבודת שבירת המידות היא העבודה הכי חשובה בחיים. רק מה? בלי תורה אתה לא תצליח. כמו שהחשמלאי, בלי המבריגים הוא לא יצליח לתקן, תהיה החשמלאי הכי טוב בעולם. הוא לא יכול להבריג את המבריג עם הציפורניים, זה כדומה. הוא לא יכול להלחים את החוטים איפה שצריך בעזרת הבל פיו. הוא חייב את המכשירים, אבל בתכלס זה התיקון. זה שבירת המידות, עד כדי כך. זה ביטוי מאוד קיצוני, מאוד חריף, הובא כלשונו באבן שלמה. אם לא יתחזק, למה לא חי? בשביל מה עבר עוד יום? אתה לא מבין. עדיף הבית המת. זה יום מת. בהגדרה של החיים, זאת משבצת מתה. משבצת מתה. היום הזה מת אצלך. כי ביום הזה לא שברת כלום. לכן כל העבודה זה לשבור. משל למה הדבר דומה? בן אדם מפסל פסל. פסל. אני זוכר, לפני הרבה הרבה שנים, ביקרתי אצל האדמו"ר מבוסטון, של איתן, הוא היה מראשוני עולם התשובה באמריקה, ל-50 שנה. הוא סיפר לי סיפור, שפעם הגיע אליו שם בבוסטון אישה יהודייה, שלא ידע כלום, הדבר היחיד שידע זה שהיא יהודייה, חוץ מזה כלום. והוא שאל אותה מה הוא מנותך, אמרה לו שהיא פסלת. אז הוא שאל אותה מה זה, עשה את עצמו כי אינו מבין, מה זה פסלת, מה עושים? אמרה לו, אני לוקחת אבן גדולה ומסטטת עם מזמל ופטיש, ויוצרת מזה איזה דמות, לפעמים בן אדם, לפעמים איזה חיה, לפעמים רק ראש של בן אדם. אני עובדת חודשים, לפעמים גם שנה, עד שיוצא משהו. כל הזמן חותכת עוד קצת, קצת שיתאים לצורה. אמר לה, רבי, עברת, גם אנחנו פסלים, אבל לא יותר חשוב, במקום שתפסלי אבנים, שתפסלי את עצמך. אנחנו עוסקים גם בסיטוט כל הזמן, שברים עוד קצת מכאן ועוד קצת מכאן, תתחילי לסטט את עצמך, במקום לסטט אבנים. זה מה שהוא אומר כאן, עובר יום, מה עשית? אותו פסל, נשאל אותו. היום עבדת, לא עבדת. לא עבדתי, לא. זה יום מת אצלי. היצירה לא התקדמה, האבן נשארה כמו אתמול. שום דבר לא התקדם ביצירת הפסל, חבל הזמן.
ביטוי מאוד חריף. אם עובר יום ואדם לא שבר, לא שהוא לא מימש והקשים, של בן אדם בחוץ זה בדיוק להפך. אם עבר יום והוא לא הצליח להקשים את הרצונות, את התאוות, היצרים, את הדחפים, את המלחמות, את העני שלו להקשים, להשתלט, יום מתסכל, יום מאכזב, הוא יגיד לכם עבר עליו יום מתסכל, יום מאכזב, בזה הוא לא הצליח, בזה הוא נכשל, זה לא הלך לו. והגר"א מלמד אותנו בדיוק להפך, בדיוק להפך. שבירה, מה, תחשוב מה שברת היום. כמה שתשבור יותר, כך תעלה יותר.